בוקר טוב, תום אלותן, ראש מטה, מגן ישראל, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. תום אלותן, בוא נדבר באמת על מה שאומר פה פרופסור דודוביץ'. לא מהר מדי במקומות מסוימים, לא פתוח מדי, זה אוקסימורון, כן, אבל בכל זאת. כן. תראה, אני קודם כל רוצה להגיד משהו אופטימי לפני שנצלול לזה. אנחנו הבוקר עם מקדם הדבקה של 0.95. ירידה משמעותית. בדיוק 10 ימים אחרי פורים. בדיוק 10 ימים אחרי פורים. אני חושב שחששנו ממספר יותר גבוה בנקודת הזמן הזו, וכשראיתי את המספר הזה הבוקר, אז משהו קצת נרגע אצלי. זאת אומרת, זה לא סופי כמובן, ונצטרך לחכות עוד, אבל אני חושב שלפחות את האתגר הזה, זה נראה שעברנו די בהצלחה. כבר אפשר לסכם את פורים? אתה יכול לומר שלנוכח הנתונים שיש לנו כרגע, מאז סוף החגיגות וכו', בעצם... אני לא חושב שאפשר לסכם את האירוע, אבל היינו מצפים, בהנחה שהייתה שם התפרצות משמעותית, לראות בטווח של 10 ימים איזושהי מגמה שהולכת כלפי מעלה, ודווקא ביומיים האחרונים ראינו את מקדם הדבקה, מתחיל לרדת מאחד לכיוון ה-0.95, הוא תמיד ככה אוהב לנגן, וקשה להסיק מסקנות... לנגן לנו על העצבים. לנגן לנו גם על העצבים, קשה להסיק מסקנות מתצפיות של יומיים, אבל אני חושב שזו נקודה טובה להזכיר אותה. יכול להיות, מר לוטן, שהגיע הזמן להפסיק להסתכל על מקדם ההדבקה? מדוע אני שואל? כי אמר כאן פרופסור דודוביץ', ואגב, כל המומחים, כל הרופאים אומרים, חצי מן האוכלוסייה מחוסנת. ברגע שמחוסן, ברגע שהחצי הזה מחוסן, למעשה ההדבקה היא אחרת. נכון. היא לא מסכנת חיים, היא לא ממלאה את בתי החולים. אז אני כמובן מסכים, נדב, חברי הטוב, ואנחנו גם מרבים לדבר על הנושא של מדדי הבקרה, אז אני חושב שיהיה נכון להגיד כך. אין ספק שמדד החולים הקשים הופך להיות מדד הניהוג העיקרי של מדינת ישראל, הוא המדד המרכזי של, הוא יכתיב החלטות מדיניות קדימה, והוא כעת, כמו שאמרנו, גם נמצא בירידה וגם מתייצב סביב ה-700, הבוקר 680, בסך הכל אנחנו בכיוון טוב. מה שאבל צריך לזכור זה שמקדם הדבקה הוא מראה מצוינת למחלה. כלומר, מקדם הדבקה הוא אוסף בעצם את כל מה שאנחנו רוצים לדעת, השפעת המוטציות והשפעת החיסונים והתנהגות הציבור, ונותן לנו איזה מין, איזה תמונה בנקודת זמן טובה להגיד, תראו, זה מתחיל לעלות, תראו, כן. זה מתחיל לרדת. אז רגע, אז יש פה שתי כותרות מעניינות שאתה אומר, תומר לוטן. אתה אומר, קודם כל, עברנו את פורים בשלום, אפשר לומר את זה. בגדול. נראה שכן, צריך לחכות עוד כמה ימים. הדבר השני, אתה אומר, מעכשיו והלאה, ישראלי, כל אידיוט, אני, כשאני רוצה להבין מה מצבנו, אני מתנתק מהער המפורסם ועובר להסתכל על כמות החולים הקשים. מדויק? תן לי לדייק את זה יותר. כמות החולים הקשים תכתיב את המדיניות. הגבלות, לא הגבלות, סגרים וכולי וכולי. המקדם הוא איזשהו איתות לנו לעבודת המטה, למגמות שמתקיימות, מה קורה בחברה הערבית, מה קורה בחברה החרדית, האם אנחנו אולי מתחילים עם זאת התפשטויות של וריאנטים חדשים, כל מיני דברים ש... נכון לעכשיו אתם לא מזהים וריאנטים חדשים. לא, נכון לעכשיו לא, אנחנו נמצאים בשליטה. אבל יש בעיה במגזר הערבי, ובואו נדבר על הבעיה הזאת. אנחנו מצביעים על הנתונים האלה כבר כמה וכמה ימים טובים. יודעים שיש שם בעיה קשה של תת חיסון, אני קורא לזה, ואובר תחלואה, אוקיי? מה אתם עושים? הרי צריך להתנפל על הדבר הזה. שוב הדיפרנציאציה עושה לכם בעיות. אתם לא מסוגל מתמודד עם מגזרים ספציפיים. קודם כל צריך לומר, הנושא הזה לא קשור לחיסונים. החברה, האי שוויון הישראלי משתקף בכל מה שקשור למחלה הזאת, גם בתחלואה, גם בחיסונים, נגישות לרפואה וכו'. וזה נכון שהחברה הערבית היא האתגר אולי הגדול ביותר בנושא החיסונים, וגם היא מפוצלת בתוכה. יש לנו את מזרח ירושלים, יש לנו את החברה הבדואית. אלה המקומות העיקריים שכרגע הם כיסא הקושי שלנו בנושא החיסונים. לנו יש משלט ערבי בתוך מגן ישראל, שעושה עבודה מאוד מאוד מאומצת מול הרשויות ומול הציבור הערבי. אני יכול לספר לך שבשבועיים שלושה האחרונים חלה עלייה משמעותית בקצב ההתחסנות בחברה הערבית. היא אפילו עקפה את קצב ההתחסנות של החברה היהודית, כתוצאה מפעילות ממוקדות של מבצעים, הסברה, עבודה עם מנהיגות מקומית וכולי. אז לוקח זמן אתה אומר. היא מדביקה, אנחנו נראה את זה לאורך זמן. היא צריכה להדביק פער, יש לה פער גדול שהיא צברה, שהתחיל מבצע החיסון עם החברה היהודית, רצה להתחסן, עשתה את זה מאוד מאוד מהר, פתחה פער מאוד גדול, ואנחנו רואים שלחברה הערבית לקח זמן להתניע. ואתה מוטרד מהעובדה שבמגזר הערבי יש יותר מדי אנשים שלא מחוסנים, זה יכול להוביל להתפרצויות גם במגזר הכללי? התשובה היא... או שמה אין קשר בין הדברים? התשובה היא שכל אדם לא מחוסן בישראל מדאיג אותם. יש שם כרגע מעל מיליון איש כאלה. צריך לומר, הם מרוכזים בעיקר בשכבות הצעירות, עיקר הקושי שלנו עדיין בהשלמת הפערים בגילי 16, 20, 30, 40, ובקבוצות האוכלוסייה המבוגרת כבר הגענו למספרים יפים מאוד,
אבל באמת צריך לומר, כל אדם מתחסן זה רווח נקי לחברה הישראלית מכל כיוון ומכל עניין. בוודאי שגם ככל שהם מבוגרים יותר, נמצא עוד יותר את האחוזים שם, אפשר באמת, שולי הביטחון שלנו גדלים, ואפשר ללכת לצעדים הרבה יותר. מתי נראה מלוטן את הבדיקות המהירות המפורסמות? בנקודות כמו נדבג, בתי ספר, מסעדות, אולי תיאטראות, מקומות כאלה. זאת השאלה הראשונה, והשאלה השנייה, האם אתה יכול להגיד בוודאות או בביטחון מסוים, שהתו הירוק עובד, כלומר, אנשים מקפידים על התו הירוק, בודקים אותם, אנשים שאין להם תו הירוק, לא נכנסים למקומות סגורים וכו' וכו'. האם זה פועל? אז בוא נתחיל בשאלה הראשונה לגבי הבדיקות המהירות. הערכה שלי שנראה אותם לפני פסח, זאת לפחות הכוונה שלנו. אנחנו מאוד עושים עבודת מטה מאוד מאומצת כדי לאפשר את ההפעלה הרחבה של הבדיקות המהירות ולתת למשק לעבוד איתם באופן כזה שבעל מסעדה או בעל תיאטרון או מקומות שפועלים בתו ירוק יוכלו לשים בכניסה עמדות של בדיקות מהירות ולאפשר גם לאנשים. איזה כיף, אתה מדבר בעצם כל המדינה. אנחנו נרצה בעצם להעביר את זה לעולם של משק פרטי, ששוק פרטי של בדיקות פרטיות שיגדל וישכלל את עצמו, כמובן עם עזרה של המדינה, עם תמרוץ של המדינה, אבל להוציא... אבל בית עסק, כן. תומר אותה, כן. בית עסק שירצה לרכוש ערכה כזו, הוא יצטרך, לא תהיה לו בעיה? הוא יצטרך להזמין אותה מספק מורשה שמשרד כן. הבריאות מאשר אותו, להזמין אותו, אגב... אבל לא תהיה בעיה, יכולות להיות מיליון ערכות ברחבי ישראל. על פניו לא צפויה בעיית היצע, אבל צריך להגיד, זה שוק שעוד לא התחיל, אנחנו רוצים לתמרץ אותו כמה שיותר מהר, אני מניח שהוא לזה חבלי לידה. אלא, היה אתמול דיון בצוות טיפול במגפות. נכון. אני שמח שסוף סוף משרד הבריאות יישאר כמה ספקים. העניין הוא עכשיו באמת איך לעשות את זה, שזה יהיה כלכלי, וגם מה לעשות מבחינת הנחיות. כלכלי זה אומר מה, שאני כקונה אוכל לרכוש את זה? תראה, אם בדיקה כזאת אני אקצין, נניח תעלה לך 300 שקל, ברור שזה לא הגיוני. אם הבדיקה הזאת תעלה לך 20 שקלים, או לעסק, 20 שקלים זה כבר הופך להיות הגיוני הרבה יותר. אבל יש עוד עניין. רגע, אז צריך פה רגולציה, שנייה, צריך פה רגולציה? נכון, זו בדיוק העבודה שאנחנו משלימים עכשיו, הרגולציה של... הרגולציה אומרת שאני בתור בעל עסק, אני לא אשלם, כמו שאומר פרופסור דודוביץ', 300 שקל לבדיקה, אלא זה יוגבל. הסוחר לא יוכל לעשות, לגבות ממני יותר דקה. הרגולציה מתחלקת בעצם לשלושה עולמות. אחד זה שליטה על המחיר. כן. שתיים זה שליטה על רמת הבדיקות, כלומר אתה לא יכול לאפשר לכל אחד לעשות את זה, לעמידה בסטנדרטים וקריטריונים מסוימים, והרגולציה השלישית היא כמובן... אבל לאן אתם שואפים? לאיזה מחיר? כי זאת השאלה הגדולה. כמה עשרות שקלים. כמה עשרות שקלים כל בדיקה? כן. כלומר, אני מגיע, אין לי תו ירוק, המסעדן אומר לי, אתה רוצה להיכנס אצלי? אין בעיה, קח את הבדיקה, תבדוק, תמתין רבע שעה. זה העולם שאנחנו רוצים להיכנס אליו, כן. וזה העולם, וזה יעלה לו 30 שקלים, נגיד. פלוס מינוס? אני רוצה להבטיח, אנחנו רוצים... אתם שואפים לאנשהו? אנחנו שואפים לעשרות שקלים, כן. עשרות שקלים, שוב, 80, 30, זה יש הבדל. תראה, כרגע אנחנו מעריכים את העלויות הנוכחיות באזור בין 50 ל-80 שקלים. בין 50 ל-80 שקלים? אני צריך להוריד את זה, אני אנסה להוריד את זה. ומי יספוג את זה, אגב? זו שאלה שהיא לא באחריותך כמובן, אבל מי יספוג את זה? המסעדן יספוג את זה? הלקוח יספוג את זה? כרגע הבעל העסק סופג את זה. אבל עוד פעם, כמו שאמרתי קודם, זה שוק שנרצה לשכלל אותו, לתמרץ אותו, ונראות איך זה עובד, תראות איך התחלנו. זה מוזר, כי אם אני בא לקולנוע, והכרטיס עולה 35 שקלים, בלי הפופקורן, ואני משלם עוד, או בא לעסק, יצטרך לשלם 50 או 60 או 70 שקלים עבור הבדיקה הזאת, אז זה לא שווה לו. אני מניח שיהיו סקטורים מסוימים שיהיה יותר, פחות כלכלי להפעיל את זה בהם, אבל שוב אמרתי, אנחנו עוד בתהליך של אישור העניין הזה, הוצאה שלו לתוך השוק, נראה איך זה עובד, ואנחנו בוודאי נתקן תוך כדי תנועה. אמרת, פרופסור דודוביץ', שמה תהיה הבעיה האתית הגדולה היא להגיד לבן אדם, לך הביתה, אתה חולה, או אתה נושא את הנגיף, או מה אתה עושה? אנחנו, בגוד אופי בריאות הציבור, בעמדה שהתו הירוק הוא דבר נכון, אנחנו נגד כפייה. האפשרות לתת לאנשים גם לעשות את הבדיקות המהירות, בינינו זה משהו שאתית הוא יותר נכון, כי אז בעצם אתה לא סוגר לכולם את הדברים, אנחנו חושבים שזה מספיק נגנות. אבל איך אתה אומר לבן אדם, הנה הבדיקה שלך, אתה לא יכול להיכנס. נכון, זאת הבעיה. אם אדם יוצא שלילי, אז הוא לא... אין לו בעיה. אין לו בעיה. אם הוא חיובי, אז פה עניין הרגולציה, הוא צריך לעשות אז בדיקת PCR. ופה מתחיל באמת להיות עניין, האם הבעל עסק צריך לדווח על זה, לא לדווח.
יש מקומות שזה הרבה יותר פשוט. יש, אולי יש מקומות, פתרון. מסעדה זה לא כזה דבר פשוט. מה עושים? פשוט. זה אגב הצד, הדבר השלישי שאמרתי לך שהוא קשור לרגולציה של העניין הזה. אנחנו אגב מתייעצים על זה הרבה עם צוות המומחים שלנו, כל הדיון שעשינו על זה אתמול, כדי באמת לנסות ולהחליט בדיוק מה יהיה הפרוסס שעובר אדם כזה, נמצא חיובי, מי צריך לדווח עליו, איך הוא חייב בידוד, האם מעבירים את הפרטים שלו אפילו למשטרה. זה נוגס בין ענייני חקיקה כמעט. זה נכון מאוד, זה ממש מתקרב לחקיקה, אנחנו כן. ננסה לעשות את זה ברמה של תקנות, צו בידוד צריך להתקן אותו, יש הרבה עבודה סביב הנושא הזה. כי זה טיפה נשמע מופרך, נכון. אנשים צריכים להבין את זה, ההוא מהפיצריה, אני אעשה לו בדיקה כדי לאכול עם הילדים שלי פיצה, הוא יגיד לי, שמע, הבדיקה שלך חיובית, אני הולך לדווח עליך, זה ייצור מצבים נראה, מוזרים. יש מקומות שזה כן הגיוני לדווח, בעיקר מקומות עבודה מוסדרים, ותחשוב, בוודאי נלך בבית חולים או במקום... בוודאי, לא, לכן נתתי את הדוגמה של הפיצריה. כן, עכשיו, באוניברסיטה גם נראה לי הגיוני שצריך לדווח, מן הסתם במסעדות אני לא חושב, ואז אם בן אדם יוצא חיובי, אני חושב שיהיה עליו מספיק לחץ חברתי... לך הביתה. שהוא ילך ויצא בדיקת PCR, אני חושב שאנשים רובם כן יעשו את זה. מה עם חתונות, תומר אותן? הרי בסוף זה אחד המקומות שהיו הכי מסוכנים בכל הגלים הקודמים. חתונות הביאו לנו תחלואה, ברוך השם, טפו, טפו, טפו. התו הירוק יפעל שם? זה אז, לא שזה בדיחה. אז תשמע, אני חייב לספר לך. אתמול קיבלתי וואטסאפ ממנכ״ל איגוד אולמות האירועים. אנחנו כמובן בקשר מאוד קרוב בשבועות האחרונים ומנסים לבנות איתם את המתווים. והוא כתב לי, תומר, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על השיח ועל השותפות וכו'. והוא כתב לי, עכשיו האחריות היא אצלנו. האחריות עברה אלינו. אנחנו עכשיו צריך להוכיח לכם שזה עובד. ומאוד שמחתי על הוואטסאפ הזה, כי זה הוכיח לי, א', שיש משק אחראי. זה נכון שתמיד יש הפרות ויש בעיות ויש בקצה הסקאלה תמיד את אלה שירצו לעשות הפוך. אבל יש תו ירוק לחתונות? יש תו ירוק באירועים. רוב המשק שנפתח כעת בפעימה השלישית עובד בתו ירוק. זה נכון על אירועים, זה נכון על מסעדות. אבל אם אני מגיע לחתונה, אני חייב להוכיח שיש לי את או מחוסן או מחלים. המשפחה המתהלכת. נכון. בתוך האפליקציה, ואם לא, אז מה? אז הגיע הדוד של זה, דוד יוסי הגיע לחתונה, מה, נזרוק אותו? אז נכון להיום, כל עוד אנחנו עוד בלי הפתרון של הבדיקות המהירות, ואנחנו בשאיפה נהיה שם, אז כעת האירועים והאולמות האירועים פועלים בתו ירוק, כלומר מחוסנים מחלימים בלבד. יש עבורם החרגה, יש החרגה קטנה מאוד שהוכנסה בתקנות, שמאפשרת עד 5% מסך הקהל להכניס ללא בדיקות, שזה בעצם ילדים. כן. עם בדיקות שזה מוכוון לילדים, זה אמור להיות פתרון זמני, עד שנייצר את פתרון הבדיקות המהירות, זה לא אידיאלי, אבל זה המצב. דעתך נחה ששם זה יעבוד, התו הירוק יעבוד באירועים? אז אני חייב להגיד לך, אני... רגוע לגבי זה? אני די רגוע. אני משקיע הרבה מאוד בימים האחרונים לדבר עם בעלי עסקים, עם האיגודים היציגים של המלונאים ושל התיירנים ושל המסעדנים, כדי לראות איך מתבצע התו הירוק. בסך הכל, אני מתרשם מיומיים שמאז הפתיחה של הפעימה השלישית, שזה עובד טוב. אנחנו כמובן נראה תמונות של הפרות וזה, ותמיד נמצא את האחד או השניים או עשרה שלא עושים את זה כמו שצריך, אבל אני חושב שהמשק רוצה לעבוד טוב, אף אחד לא רוצה להיות הילד הרע שדופק את האירוע הזה של התו הירוק. חוץ מנתב"ג אגב, ששם עוד לא פתרתם, אמר לנו פרופסור אש, רק לפני יומיים, לא פתרנו את נתב"ג. שמע, עברה, צריך להגיד את האמת, עברה שנה, אתם עדיין לא פתרתם את נתב"ג, זה קצת מדאיג או מטריד, כי אנשים יצאו לטוס, מה עושים אז? והווריאנטים משתוללים בעולם. נתב"ג הוא ללא ספק עקב אכילס של המחלה הזאת, של עד עכשיו. אני חושב שכן, למרות ששכבות ההגנה בנתב"ג השתפרו משמעותית, אנחנו עם בדיקות הרי לפני עלייה למטוס, ובדיקות בנחיתה, וריצוף הרבה יותר טוב מאשר היה קודם, ועולם הבידודים אני חושב נמצא בשיפור, אבל ללא ספק, זאת נקודת החולשה שלנו. עכשיו צריך לומר שהדבר הזה גם בנקודת הזמן הזאת הופך להיות אתגר יותר גדול, לאור חזרת הישראלים והחלטת הממשלה, שהיא החלטה לגיטימית, להחזיר אלפי ישראלים לארץ, להצביע וכולי, זה אתגר מאוד מאוד גדול, בעיקר בהיבט של שמירה על הבידודים. רתמנו את המשטרה לזה, אני מאוד מאוד מקווה שהבידודים יהיו טובים יותר בשבועות הקרובים על חוזרי חוץ, זה ממש מבצע ממוקד שהמשטרה עושה עם עוד כמה מאות פקחים ייחודיים לעניין הזה. צריך לראות שזה עובד טוב, במקביל מקדמים את הצמיד האלקטרוני, החקיקה על זה אמורה לעבור כבר אולי ביום רביעי. מספיק צמידים אגב לאותם אנשים שאני מעריך שכן, גם בזה אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול. שוב, אתה יודע, יש פה איזה משחק בין כמות הפתיחה, היקף הפתיחה, לבין כמות הפתרונות הזמינים. אני מאמין שנוכל להיכנס לזה בצורה טובה. שוב, נתב"ג הוא קושי, מטופל טוב יותר מבעבר, ועדיין מעורר דאגה
טוב, שאלה אחרונה, חיסונים לילדים. ראש הממשלה מדבר על כך שכבר בתקופה מאוד קרובה, די קרובה הייתי אומר אפילו, התחילו לחסן ילדים מתחת לגיל 16. אנחנו מדברים על שכבת הגיל 12 עד 16, נכון? לא מתחת לגיל 12. זה מה שאני יודע, אני חושב שנדב בטח יודע יותר טוב ממני כחבר בקהילה המדעית שעוסקת בזה. ממה שאנחנו מבינים, פייזר צפויה להציג תוצאות בהקשר הזה. ומיד עם התוצאות אנחנו יוצאים למבצע חיסונים. בוא נראה מה היו התוצאות. בהנחה שהתוצאות טובות ומהירות, כפי שהיה עם חיסוני המבוגרים. אני מעריך שאנחנו נעשה הכל כדי להפעיל את החיסונים על הילדים, בקרב הילדים, בצורה מהירה, במבצע גדול, כפי שעשינו עם המבוגרים. מתי זה בדיוק צפוי לקרות? אולי נדב ידע לנו זה יותר טוב ממני. אחר בערב מתארח אצלנו בוובינר פרופסור ארנון מונטו, הוא ראש התת ועדה של חיסונים של FDA. אני צופה שפייזר יצאו עם התוצאות שלהם במהלך החודש-חודשיים הקרובים, זה צריך לעבור אישור FDA. אני לא מעריך שישראל תהיה המדינה הראשונה שתאשר את זה, כמו שקרה עם מודרנה ופייזר, לפני ש-FDA יאשר ואירופאים. אני מעריך שרק בקיץ אנחנו נגיע, זאת אומרת שזה יהיה כבר לקראת שנת הלימודים הבאה, ואני חייב... אלה חדשות טובות, כי אם בקיץ אתה מחסן, אתה יכול לפתוח את בתי הספר. הדברים הולכים ומצטברים, כולנו רוצים כל הזמן שזה יקרה יותר מהר, אבל לפי זאת אני חייב להגיד המון מילים טובות לתומר. מה שתומר עושה... קודם כל, כל הרוח שלו, זה נדיר. לא, תקשיב, אני אגיד לך מה הנקודה כאן. כי תומר מגיע מהצד האזרחי של הסיפור, ומהצד של הקהילה, ומהצד של החברה האזרחית, ואני חושב שאנחנו נלמד הרבה מה שנעשה פה לאורך הדרך. זה התחיל עוד מרוני גמזו, נכון שאז התחלת את העבודה. אז שמור את המחמאות לסוף. לא, יש הרבה בעיות, אני לא מסתיר את זה בקבינט המומחים. אבל העשייה הזאת מלמטה, מהכיוון של החברה האזרחית, זה דבר שנצטרך לשאיר אותו. מילה אחת אחרונה. אנחנו לא תיאמנו את זה. לא. מילה אחת אחרונה, תומר לוטן, לגבי סוגי החיסונים. יש מספיק חיסונים במדינת ישראל? יש כרגע מספיק חיסונים? אנחנו, כידוע לך, בדרך כלל לא מתייחסים למלאים, אבל לא צפויה בעיה. כל מי שרוצה להתחסן, להתחסן. אוקיי. יש מסע ומתן עם חברות נוספות, אסטרזניקה, ג'ונסון אנד ג'ונסון, או שזה לא על הפרק? לא יכול לדבר על זה, לצערי. אתה לא יכול לדבר על זה? לא. א', זה לא מנדט שלנו במגן ישראל, זה עבודה של מנכ״ל משרד הבריאות, שר הבריאות, אבל אלה חיסונים שהיית רוצה, תיאורטית, פילוסופית. אני חושב שזה אינטרס שלנו כמדינה להרחיב את מלאי וסוגי החיסונים שלנו בכל נקודת זמן. תומר לוטן, ראש מטה מגן ישראל, תודה רבה לך אדוני. תודה.